אוקיי, נחמיה, נחמיה, דינה ודברה, תקשיבו. אסור להזיז את הבקבוק, ואסור להזיז את הכוס. חייבים למלות את הכוס במים בלי להזיז את שניהם. אני יודעת, אני יודעת. יש לכם קש, יש לכם קש, ואתם צריכים למלות את הכוס בלי אפילו לשפוך טיפה. זה אומר, אם אתם עושים ככה, בוא נראה, אולי גם. סליחה, אתם רואים שנשפך? אי אפשר. אי אפשר לשפוך אפילו טיפה. איך אפשר לשפוך מהכוס הזה, מהבקבוק לכוס, בלי לשפוך טיפה? בוא נראה. טוב, תקלו מה אני עושה. לא. לא עבד? לא. בוא תראו איך עושים את זה. תסתכלו, בלי להזיז את הבקבוק ואת הכוס. תסתכלו טוב. אוקיי, looking for it, I'll see you there. Okay. יום מי. הנה. רואי, מגניב, אה? שנייה. יוצא לך, יוצא לך. לא, הנה יוצא לו, יוצא לו, יופי, מצליח. לא, לא בתוך הכוס, אתה צריך בתוך הכוס. ככה.